La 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 שתישאר צעיר לנצח la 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 שתישאר צעיר לנצח שישמור אותך אל ויגשים משאלתך שתעשה בשביל אחר והוא למענך שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב שתישאר צעיר לנצח שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק שתישאר צעיר לנצח לה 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 שתישאר צעיר לנצח שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך שיהיה ביתך יציב ומחות השינויים שבלבך גולסה עכשיו ינסה לייצר משהו מעניין, הכדור שלו הולך טוב, לא יכולה להיות הזדמנות, גולסה רוצה שוב את הכדור הזה חרזי לוקח את הביתה ועושה גול. מה תגידו? אלון חרזי, דקות ראשונות על המגרש, איזה חילוף של מאמן. וכל השחקנים ניגשים לחבק אותו. תטפס על כל שלב שתישאר צעיר לנצח לה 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 לאלון חרזי שייכנס עכשיו למשחקות ה-520 בליגת העל, שיא הופעות. שתישאר צעיר לנצח